אוקראינסקי פלאג, נאש. אוקראינה לא חיכתה יותר מדי זמן לפני שהגיבה על הכרזת הסיפוח של נשיא רוסיה פוטין על ארבעה מחוזות משטחה לארצו. סטנו נא 12:30, לימן зачищено повністю. Дякую нашим військовим, нашим воїнам. Слава Україні. לימני, עיירת מפתח במחוז דונייצק, אחד מאלו שסופחו על ידי רוסיה. ובניגוד מוחלט להצהרה שנשא פוטין במוסקווה, сегодня мы подписываем договор о принятии в состав России Донецкой Народной Республики. דווקא אוקראינה היא שמתקדמת במבצע הכיבושים שהיא מנהלת באותו המחוז. הכוחות מרוסיה נסוגים וסופגים אבדות רבות. противник ввел резервы и продолжил наступление на данном направлении. В связи с созданием угрозы окружения, союзные войска были отведены из населенного пункта Красный Лиман на более выгодные рубежи. אמנם הצבא הרוסי הוא זה שהולך לאחור, אך אזרחי אוקראינה הם אלו שמשלמים בחייהם. לפחות 24 אוקראינים נהרגו, מתוכם 13 ילדים ואישה אחת בהיריון, במהלך תקיפה רוסית במחוז חרקיף בצפון מזרח המדינה. במהלך הלילה טען מנהיג צ'צ'ניה רמזן קדירוב כי על מדינתו, רוסיה, להשתמש בנשק גרעיני נגד אוקראינה. גם אם זה לא יקרה, עצם העלאת הסוגיה רק מגבירה את המתיחות בכל אירופה.